ליאורה, ספרי לנו עם איזה סנדוויץ' הגעת היום לבית ספר. אני הגעתי היום עם סנדוויץ' עם קוטג' מלחם לבן, אם אני לא טועה, ותפוח. מי מכין את הסנדוויץ'ים בבית? אבא. מה, אמא לא מכינה סנדוויץ'ים? אמא ישנה בבוקר. אני הגעתי עם סנדוויץ' של גבינה ולמפפון, עם לחם לבן. זאת אומרת, המשחק היחידי זה מה שמסביב לקוטג', אבל קוטג' תמיד יהיה. לא, גם פעם נותנים לי שוקולד. אם יש מבחן ממש ממש קשה, ואני לא מוכנה לה, וזה נותן מזל, לפעמים. את חושבת ששוקולד זה רק עניין של מזל? זה עניין של טעים. מה זה לדעתך אוכל בריא? לדעתי אוכל בריא הוא יכול להיות גם טעים, אבל צריך להיות בו יותר רמות של ויטמינים או חלבונים ממאכלים רגילים. כמו לדוגמה בירקות ופירות, אז יש המון ויטמין. לדעתי אוכל בריא זה כאילו אוכל שיש בו כל אבות המזון, זה אוכל שמועיל יותר לגוף. גם כמו שליאורה אמרה, עם ויטמינים ודברים שיותר, כאילו יותר מועילים לגוף מאשר ממתקים וכאלה. שלום לכם, אני שירי קרן רוזן, נטורופתית ובעלת מרכז בריאים בטבעיות, והיום בפינת הבריאות שלנו, באתר חיפה חיפה, אנחנו הגענו לבית ספר אהוד, כדי לבדוק ולהסביר איך ילדים צריכים לאכול נכון. אז שלום לכם, כיתה בר 2. שלום לשירי. מה שלומכם? בואו נלמד קצת על אבות המזון ואיך צריכים לאכול אותם נכון כדי להתפתח כמו שצריך, ללמוד כמו שצריך ולהתנהג כמו שצריך. אם אצל מבוגרים מאוד חשוב לשים לב לנושא המזון, כי הגוף כל הזמן נמצא בתהליכי ריפוי והתפתחות, אצל ילדים גם נוסף כל התהליך של הגדילה וההתפתחות שלהם, גם ההתפתחות הגופנית וגם ההתפתחות השכלית וגם ההתפתחות הרגשית. ולמה שאנחנו אוכלים יש מאוד מאוד השפעה חזקה על הנושא הזה. אנחנו נעבור קבוצה קבוצה של אבות המזון ואנחנו בעצם נלמד. קודם כל אנחנו נתחיל מקבוצת הפחמימות. לגבי קבוצת הפחמימות יש שני סוגים עיקריים. יש את הפחמימות שכביכול הן הפחמימות הריקות, שזה סוכר, כל הממתיקים למיניהם, לחם לבן, חלות, פיתות, לחמניות, וכדומה, ויש את הדגנים המלאים שהם כוללים אורז מלא, לחמים מקמח מלא, משיפון מלא, קינוע, קוסמת וסוגים רבים של דברים מאוד טעימים שכדאי להוסיף אותם בתפריט. המזונות האלה, מעבר לזה שהדגנים המלאים, אותם אנחנו נרצה לשלב לילדים, יש בהם הרבה ויטמינים ומינרלים וסיבים תזונתיים, הם מאוד משפיעים על רמות איזון הסוכר, שזה חשוב במיוחד אצל ילדים, ותכף נסביר למה. ואיך זה משפיע? יש לנו פה גרף שידגים לנו איך רמות הסוכר מושפעות לאורך זמן, ממה שבעצם הילדים, וזה נכון גם לגבי מבוגרים, אוכלים. אם אנחנו אוכלים מזון שהוא דגן מלא, מה שנקרא מזון עם אינדקס גליקמי נמוך, רמת הסוכר שלנו בגוף לאורך זמן היא תהיה מאוזנת. למשל, אם אנחנו אוכלים אורז מלא, רמת הסוכר תעלה באיטיות וגם תרד באיטיות. כביכול השגנו איזון של רמות הסוכר. אם אנחנו אוכלים מזון שהאינדקס הגליקמי שלו גבוה, שהוא מאוד עשיר בסוכרים פשוטים, למשל שוקולד, באותו, ונתחילים אפילו מאותה רמת הסוכר, רמת הסוכר תקפוץ למעלה, ישתחרר פה אינסולין כדי להכניס את הסוכר לתאים, מה שיגרום לנפילת סוכר. ואז בדרך כלל בנקודה הזאת יש דחף נוסף לפחמימה שבדרך כלל מפורש כדחף למתוק, ויש עוד פעם צריכה של סוכר גבוהה, ואז נוצרות לנו תנודות ברמת הסוכר. על מה חוסר איזון כזה של סוכר, על מה הוא בעצם משפיע לנו? קודם כל, על רמות האנרגיה, שזה משהו שמאוד חשוב אצל ילדים. ילד שאכל מזון מתוק או עם אינדקס גליקמי גבוה, בעצם רמת האנרגיה שלו מקבילה לרמת הסוכר. היא עולה לרמה מאוד מאוד גבוהה, ואז ילד מאוד אנרגטי, לפעמים אנרגטי מדי. ומכאן נוצרות לפעמים כל מיני בעיות של התנהגות. כשרמת הסוכר נופלת, אז בעצם גם האנרגיה של הילד נמצאת בירידה חדה מאוד, וזה משהו שקורה מלמעלה מאוד, מגיעים למצב נמוך מאוד של רמות אנרגיה. ואז הילד מרגיש רמות של עייפות, של חוסר ריכוז, לפעמים זה מתבטא במצב רוח ירוד, וכמובן זה דברים שמשפיעים ישר על ההתנהגות שלו, וגם על ההישגים שלו בלימודים.
ובגלל זה מה שאנחנו רוצים להציג זה מצב מאוזן של רמות הסוכר. בנוסף, רמות סוכר לא מאוזנות גורמות לרעב מוגבר יותר, מה שגורם גם להשמנה יתרה יותר, וזה גם משהו שאנחנו נרצה למנוע אצל ילדים. אפשר לשאול מספר שאלות כל משפחה כדי לדעת אם הילדים אוכלים נכון או לא. למשל, אם הילד אוכל ארוחת בוקר, ומה הוא אוכל בארוחת בוקר? דגנים של בוקר, אני אגיד משפט את זה מהתחלה. אפשר לשאול בכל משפחה איך בעצם הילדים אוכלים כדי לדעת אם הם אוכלים נכון מבחינת רמת הפחמימות. אם הילד אוכל ארוחת בוקר, ומה הוא אוכל בארוחת בוקר? למשל, אם הילד אוכל דגנים בבוקר, הם בדרך כלל מאוד עשירים בסוכר וממש לא מומלצים. בטח שלא מומלץ לתת לילד, לא לפני הבית ספר ולא בבית ספר, סנדוויץ'ים שוקולד, בטח שלא מקמח לבן או בלחמניות. אפשר לשאול שאלות כמו אם הילד עייף, האם הילד מרוכז, אם לילד יש בעיות של התנהגות בכיתה, כמה ואם בכלל הילד אוכל ממתקים במהלך היום וכדומה. מבחינת השינוי, יש שתי אופציות לשינוי. אופציה אחת זה גישת הבמקום. זאת אומרת, במקום שילד יאכל אורז לבן, מכינים לו אורז מלא. במקום שילד יאכל לחמנייה עם שוקולד, מכינים לו פרוסה מקמח מלא או משיפון מלא, ביחד עם ריבה רק מפירות, או ממרח שקדיה, או כל ממרח אחר שונה. אפשר לתת לילד פירות יבשים למשל, ואז יש לו צריכה גם של המתוק, אבל צריך להקפיד שהפירות היבשים יהיו פירות יבשים אורגניים. והגישה השנייה פשוט אומרת להתחיל להחליף כל מה שבבית, לא לתת לילד מראש את המזון שהוא בעצם כביכול מתוק, אלא לעשות שינוי כולל בבית שמשנה את הרגילים של כל המשפחה, ארוחות קבועות, ארוחות מסודרות, ירקות, פירות, חלבונים נכונים, וכך הלאה לבנות תפריט שלהם שהוא בריא. מבחינת הנושא של השומנים, הסוגים של השומנים נחלקים בגדול לשניים. יש את השומנים הרבועים ויש את הבלתי רבועים. השומנים הרבועים זה בעצם השומנים שאנחנו לא נרצה שהילד יצרוך אותם. זה כל השומנים שמגיעים ממזונות מטוגנים, מזונות שיש בהם שומן מוקשה, שומן טרנס, שומן שהוא בעצם שלילי לילד. מה שאנחנו נרצה שהילד כן יצרוך זה את השומנים הבלתי רבועים, שזה שומנים שמגיעים לנו למשל למשפחת האומגה 3. זה דגים, זה בזירי פשטן יכול להגיע, יש את המשפחה של אומגה 6, אומגה 9, אם זה בשמן זית, אבוקדו, טחינה, אלה שומנים שאנחנו נרצה שהילד יצרוך אותם. ואנחנו צריכים לשים לב לשני דברים. אחד, לסוג המזון שאנחנו מכניסים לגוף של הילד שלנו, לפי הסוגים שאמרתי מקודם, והדבר השני זה תאריכי תפוגה של מוצרים. ככל שלמוצר יש תאריך תפוגה רחוק יותר, סביר להניח שיש בו יותר שומנים מוקשים ופחות בריאים, ואז אנחנו רוצה פחות לצרוך אותו. כמובן להוריד מזונות שהם מטוגנים. הסימן ניכר של הדור הצעיר שלנו זה עודף של שומן טרנס במזון, שומן טרנס שייך לשומנים הרבועים, וחוסר של אומגה 3. מה שזה יוצר, זה יוצר מצב של ילדים היפראקטיביים, עם בעיות של קשב וריכוז, עם תנודות במצב רוח, שאומגה 3 מאוד אחראית עליהם, לפעמים אפילו צריך לתת את זה כתוסף וזה לא מספיק מהמזון. לגבי משפחת החלבונים, החלבונים הם בעצם אבני הבניין שלנו, החלבונים מורכבים בעצם מחומצות אמינו, שזה מה שהגוף שלנו צריך כדי לגדול ולהתפתח, וזה כמובן חשוב ביותר אצל ילדים. אפשר לשאול שאלות כדי לדעת אם הילד אוכל מספיק חלבונים, כמו כמה מנות חלבון הילד אוכל, זה יכול להיות בשר, דגים, ביצה, מוצרי חלב, או חלבון מהצומח כמו קטניות, חומוס, שועית, אפונה וכדומה. צריך לבדוק שהילד אוכל גם מנת חלבון מהחי, אבל להקפיד שהוא גם אוכל מנת חלבון מהצומח, ולעשות את זה בצורה נכונה. אם הילד אוכל בעיקר חלבונים מהצומח, לשלב אותם ביחד עם פחמימה כדי שזה ייתן ביחד חלבון מלא. וצריך לשים דגש על מה שנקרא איכות החלבון. איכות החלבון נקבעת לפי הזמינות שלו לגוף. למשל למזונות כמו קינוע או בטח ובטח למוצרים של חלבונים מהחי, אפילו לדגנים המלאים יש זמינות של חלבון הרבה יותר גבוהה לגוף מאשר למזונות אחרים, וצריך להקפיד על זה.
ובעצם לבנות איזשהו תפריט כוללני שמאזן את כל אבות המזון, כדי שהילדים שלנו יגדלו בריאים, חכמים ומאושרים. עד כאן הפינה שלנו היום, אתם מוזמנים להשאיר שאלות, מבטיחה לנו את עליהם. תודה. אז עכשיו אחרי ששמענו את השיעור ולמדנו, מה אתן הבנתן? אני הבנתי בעצם שכדאי מאוד שנעביר להורים שלנו את השיעור הזה בשביל שהם ידעו יותר מה לשים לנו בסנדוויץ' ולשנות את הסנדוויץ'ים שלנו יותר. או שנכין את הסנדוויץ' שלנו בעצמנו.